טוב, לא סיימנו. טוב, לא נגמר השיעור. עופרי, אני לא חושבת שסיימנו. מי זה היום? טוב, פעם הבאה שמישהו מפריע לי ככה. ביי, תהיה לכולכם תאונה עם האוטובוס בהסעה, תמותו אמן. את זה שמעתם, אה? שמעתם היום, הגזימה. אמן שאלה תהיה תאונה ולא נראה אותה יותר. אמן. לא, המוח שלך דפוק. אבל אתה יודע שזה רעיון טוב. טוב, בסדר, גאוני. נו, אז בוא נסמס להם. אוקיי. שלח. נו, עוד פעם עושים את השטויות האלה שלהם. את זוכרת מה קרה פעם שעברה? נו מה, אבל לא נלך. ביי, אני הולכת לחוג מחנאות. יואב המדריך ידע לנו את השעה. ואת היום. מרגיש לי כמו אקשן. מה זאת אומרת אקשן? נו, נטע, חכי לי! הטלפון! נטע! שלום לכולם, תודה שהגעתם לישיבה שלנו. מה מצחיק? אוקיי, עידו חשב פה על רעיון גאוני. מקווה בחצופה הזאת. מי? נו מי, כבר הספקת לשכוח? המורה שלנו, יא סתמה! איזה מורה? אולי נוותר על זה, בטוח יראו אותנו. תני לי, אני אתלת, למדתי במחנה קיץ. טוב, נו, זה לא מתאים עכשיו. קודם כל צריך לבדוק טוב טוב שאין אף אחד בבית. נו, אז שגלי ומאיה הלכו לדפוק בדלת. גם אני. את ילדה טובה, אף פעם לא חושדים בך. נו, אבל אתם תמיד מעצבים אותי, אתם זוכרים מה קרה פעם שעברה, ואז יכעסו עליי. בכיינית. טוב, אז אני ונטע נלך. לא בחיים, העיקר לצאת מהשיח פה, שרד לי את התחת. בסדר. טוב, אם פותחים נגיד שנשרטת ואת צריכה פלסטר. סגור כפרה. משהו. אין, אני גאון. אני צריך להיות במוסד ולתכנן מקרוב בחרה. אנחנו עוד נשלם על זה. די, נו, מאיה, תחשבי חיובי, אף אחד לא חושב שזה אנחנו. אז מי יחשבו שזה?
הלו? מספר חסוי? הלו? הלו? מי זה? מי זה? הלו? הלו? יאל, זאת את? שמע ישראל. אני הרבה זמן לשיעור מתמטיקה עם שמאלן. היי, בוקר טוב. גלי? מה? קוראים לזה, קורנפלקס, קנינו את הקורנפלקס, אתה קנית את הקורנפלקס שביקשנו ממך? הנטול חלה, נטול שקדי, נטול שומן רווי, אתה קנית? הנקמה תגיע. אני יודעת מה עשית אתמול. מה? מה את נשים? לא, אני מגיעה לשפוי. בחדר מורים אמרו שאל זמיר לא הגיע היום. היא גם לא עונה לטלפון, אף אחד לא יודע איפה היא. בוקר טוב תלמידים. תפתחו ספרים. מה קרה? אף פעם לא לימדה אתכם רוח רפאים? בואו ונראה כמה אתם אמיצים עכשיו, אחרי שתעברו את כל העינויים שלי. אני רואה שישנתם טוב. טוב, לפחות אני יכולתי ללמד בשקט. מקווה שהיו לכם חלומות נעימים. היה לי סיוט מוזר. גם לי. טוב, אנחנו נתראה מחר, אל תשכחו לעשות שיעורי בית. או שיש לכם דברים אחרים שמטרידים אתכם. מאחורי הקלעים. הילה מתאפרת. זה לא נראה ככה. לא, זה לא טוב לי, יש על זה... אנחנו נתפקד על זה. הקטנות כאן.
לא לזוז. גלי לא לזוז. תחזור. גלי, מה קורה? אני שכחתי. אז עוד פעם. או שיש לכם דברים אחרים שמטרידים אתכם. I'm so sorry. סליחה, אני ממש מצטערת. רגע, אז... אחת. רגע. נביא לך עוד דבק. זה לא נתלה, רגע. על הצוואר עידו. לא. כן, פה זה טוב. שים פה. עידו מדמם. הופ, תראה לה. אוקיי, מה זה יורד? נראה לכם, זה נראה טוב? זה נראה יותר מדי טוב. כמה זמן צריך לי? זאתי תרדוף אותך בחלומות. מבטים מפוחדים למורה? נפלה לי שם. מבטים... עכשיו? לכי לישון. טוב, ניתן החליקה, נספר בדיעבד.